זוכה המחיר למשתכן הרצליה, מזל טוב. וברוכים הבאים לבית שלכם. התחלנו קצת לברר פרטים, ואז בעצם הבנו שיש לנו נחל שעובר מתחת לבית ממש. הבניינים של המחיר למשתכן נבנים במרדף. מרדף פוליטי, כחלון צריך להראות ירידה של מחירי הדיור לפני שיהיו בחירות. קח את הסקופ. אם אני לא פותר את משבר הדיור, וזוגות הצעירים לפחות 100,000 כמוך וכמו מורן, אז אולי לא יקבלו דירות, כפי שהתחייבתי, במחירים מוזלים, אני לא מעמיד את עצמי לבחירה עוד פעם. כשבונים מהר, בונים רע. בלי תשתיות, בלי כבישים, ולפעמים על נחלים. הרצליה נחשבת לאזור הביקוש הגדול ביותר במחיר למשתכן. יותר מ-1,600 יחידות דיור אמורות להיבנות כאן. הבעיה היחידה היא שחלקן עוברות על הנחל. כבר 100 שנה שהנחל הזה מנקז לתוכו את כל מי הגשמים של הרצליה. עד שמישהו החליט שעדיף לבנות עליו בניינים. עכשיו, זה לא דבר נדיר שרוצים לבנות בניינים חדשים על מתווה נחל קיים. רק שבדרך כלל, רשות הניקוז שולחת תוכנית להסתת הנחל לוועדה המחוזית. הוועדה המחוזית דנה עם הוועדה העירונית ומדברת עם העירייה. ורק אז ניתן היתר בנייה. רק שהפעם, מישהו במשרד השיכון החליט שכל התהליך הזה די מיותר. בוא נתחיל לבנות והמים, הם כבר ימצאו את דרכם החוצה. אותו דבר קרה בשכונות החדשות ברעננה ובחדרה. מים שאין להם לאן לצאת, עולים למעלה. גם הדיירים הקודמים פחדו מהגשם, רק שהם עשו משהו עם זה. הרומאים כל כך פחדו שהגשם יחריב את הערים שהם בנו במדינת הים החדשה שלהם, שהם חצבו פתח בער שיקח את המים אל הים, ושאפולוניה לא תוצף. זאת הנקודה שבה לפני אלפי שנים, הרומים פתחו את הפרצה ברכס הקורקר כדי לנקז את כל הביצה שנמצאת מאחורינו כאן, לנקז אותה לכיוון הים. טוב, להם היה זמן. לא היה להם בחירות על הראש.